זוהי דרך הבנים בהוד השרון, ואנחנו עכשיו נטייל אל מה שעשוי להיות העתיד שלה. כמו שאתם יכולים להבחין פה, המרחק בין הגדר של הבית הזה לבין הגדרות של הבית הבא הוא די גדול, והוא לא כל כך טיפוסי להוד השרון. הסיבה לכך שפה אמור להיות בעתיד כביש רחב עם שני נתיבים לכל כיוון, ואפשר יהיה לראות איך זה מסתדר. והסיבה לכך שצריך את הכביש זו תנופת הבנייה שנעשית פה באזור. כאן המקום לציין שברעננה מגבילים את גובה הבנייה ל-10 קומות, ואילו פה אנחנו נראה שחלק גדול מהבניינים, למעשה כולם, יהיו בני יותר מ-10 קומות, ויש לזה השלכות, בעיקר מבחינת התשתיות, וגם מבחינה התחושה הכללית. אפשר לראות שברקע איך נראים הבניינים הגבוהים ואיזו תחושה זה מעורר בעיר. ברעננה למשל הבנייה מוגבלת ל-10 קומות. אפשר לראות שכל הבניינים פה נבנו בצורה כזאת שבעתיד יהיה קל יותר להרחיב אותם ולהוסיף עוד נתיבים. למשל, החנויות האלה הן לא מחויבות המציאות, וכנראה שהדיירים כאן יצטרכו לחיות בלעדיהם, וכך גם בעלי העסקים. האזור הזה פה שאני מגיע אליו זה מתחם בני ברית. מתחם בני ברית כבר הופקדה בו תוכנית, זאת אומרת כל האזור הזה ייהרס וייבנה מחדש. יהיו פה שני בניינים בני 20 קומות, כמה גני ילדים ומרכז מסחרי. גם בהמשך תוכניות פינוי בינוי כבר הגיעו לתוכניות עם הרבה מאוד תוספת של קומות, למרות שלחלק מהתוכניות הדיירים התנגדו. פה מצד שמאל זה רחוב הגאולה, כאן שראש העיר שלנו גר. אתם יכולים להבחין לכל האורך שלמעשה אפשר להרחיב פה ולהוסיף עוד נתיבים, וזה מאוד חשוב שזה יקרה כדי לאפשר למכוניות להמשיך לנוע. אישית, כמו שאתם בוודאי רואים, אני לא משתמש הרבה במכונית, עדיין יווצרו פה עומסי תנועה מאוד מאוד גדולים, כי דרך רמתיים קשה לה להכיל כאלה כמויות של תנועה, ולכן מתוכנן גם חיבור של העיר לכביש 4 בהמשך, בדיוק מאחוריי. איך ומתי, לא ברור. מדוע זה לא בוצע עד עכשיו, גם לא ברור. ותכף נגיע ונראה שלמעשה נגיע לסוף דרך הבנים, ונראה שגם שם יש בנייה מסיבית. אז זה רחוב השחר, שגם בו בונים גבוה. הסיבה העיקרית שמאפשרים לבנות פה כל כך גבוה היא שלפי תוכנית המתאר של המטרו, בקרבה לתחנות רכבת ניתן לבנות עד 30 קומות. האם זה אומר שחייבים לבנות עד 30 קומות? אני לא יודע. אני רק יודע שתוכנית המטרו הזו שאמורה להתקיים היא עדיין לא הגיעה לאישור ראשוני בגלל התנגדויות ברעננה, ולכן להגיד שיהיה מטרו בעשר השנים הקרובות זו ממש אופטימיות פראית. כאן ייבנה גם בניין בין מעל 10 קומות. הייתה פה שדרה של פיקוסים, של ברושים מקסימה, שהושמדה בטעות על ידי הקבלן. העץ הנהדר הזה גם הוא אמור להיקרט כדי לפנות מקום כנראה לדרך. תקופת הבנייה לא נעצרת רק פה. אפשר לראות את הגורן הזה, את הגובה שלו, זה יהיה בערך הגובה של הבניין שיוקם פה. זאת דרך רמתיים, ואפשר לראות שהקטע האבסורדי בעיניי זה שאת מהיר לעיר עושים אך ורק עד לתחנת הדלק ילו, פז. יכול להיות שמתכננים פה בעתיד גם את תחנת מטרו שאמורה להיות פה באזור. עדיין זה לא סיבה שהצד השני ייראה ככה. אפשר לראות את
האופן שבו אין שילוט פשוט נראה מוזנח ומכוער, אין שום סיבה שזה ייראה ככה. מחכים כבר שהפרויקט הזה יסתיים, אלוהים יודע מתי זה יקרה, אני מקווה שלא ידרסו אותי עד אז. אני מחכה שאני פה באופניים, לכו תדעו.